נחטפנו לתוך שכונה. אנחנו נחטפים, אתם נחטפים, את, אתה, כל אחד מאיתנו נחטף לפעמים לתוך שכונה שבתוכנו. על כל זה נסביר מיד אחרי הפתיח. הרבה פעמים זוגות מרגישים שהם כמו מדברים בעולמות מקבילים אחד עם השני. שאין שום הבנה. כן. ומה שאנחנו מוצאים זה שברגע שמגיע המושג לתוך האימון, אנחנו מביאים את המושג שכונה, משהו מתחיל להשתנות בתוך הקשר, אז בגלל זה אנחנו רוצים להסביר לכם על חטיפות לתוך שכונות, אבל קודם לפני זה בכלל להסביר מה זאת שכונה. אז בוא תגיד אתה מה זאת שכונה. אז אנחנו אומרים שהרי כל בן אדם הוא עולם מלא, ובתוך התודעה יש את כל המחשבות שלי וכל הרגשות שלי בכל הנושאים שיש, במחשבות שלי לגבי העבר, מחשבות שלי לגבי מה שקורה עכשיו בהווה, ומחשבות והרגשות על מה שיקרה בעתיד. וזה ממש עולם ענק בפני עצמו שאי אפשר לסכם אותו לא בספר אחד ולא בסדרה של ספרים. וכדי שבכל זאת לעשות איזה מין קטגוריות פה ואיזשהו מיון, אז אנחנו מחלקים את העולם הזה שהפנימי שלנו, מחלקים אותו לכל מיני שכונות. ויש שכונות שהן נעימות לנו, ואז אנחנו קוראים להן שכונות יקרות. יקרות במובן שהן יקרות לליבנו, שנעים לנו להיות בהן, ואנחנו עושים שם משהו שטוב לנו ואנחנו מרגישים בהן טוב. יש שכונות סתמיות שאין הרבה מה להגיד עליהן. סתם חלפנו, עברנו באיזשהו מעבר, ויש שכונות קשות ולא נעימות, ששם לא רק שלא נעים לנו, אלא אנחנו מרגישים שכאילו נחטפנו לתוכן, במובן הזה שהשכונה משתלטת עלינו, ואנחנו למעשה פועלים מתוכה, אנחנו לא פועלים כפי שהמהות הפנימית שלנו יכולה להכתיב. בעצם מה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים בתוך מערכות היחסים שלנו, שאנחנו ננהל את השכונות האלה ונכיר את השכונות האלה. השלב הראשון הוא להכיר את השכונות שיש בתוכנו, שיש בתוך העולם הפנימי שלנו. ככל שאנחנו מכירים את השכונות האלה, אנחנו מודעים יותר ואנחנו מייצרים קשר ברמה אחרת, בין אם מדובר בזוגיות או בהורות או עם העולם בכלל, עם הבוס, עם whoever. ברגע שאנחנו יודעים שאנחנו בעצם מתקשרים דרך כל מיני שכונות. אז אני חושבת שכדאי שנדגים ונגיד, כאילו, ניתן דוגמאות לשכונות. אתה רוצה לתת איזושהי דוגמה לשכונה שלך? כן. אז למשל, שכונה יקרה לי, זה שכונה של הגלישה בים. אני מאוד מאוד נהנה לגלוש בים. אני תופס גלים, מרגיש שאני מתחבר לטבע, מרגיש את הרוח. אני יכול לדבר על זה ולספר מה אני חי ואיך אני מרגיש ואיך אני חווה את זה, וזה מקום שהוא מאוד מאוד טוב לי, אני מרגיש שאני בו מרחיב את הלב, ורק לחשוב על זה עושה לי טוב. אז נתת דוגמה לשכונה יקרה, שזאת השכונה של הגלישה שלך בים. אז אני אתן דוגמה לשכונה קשה, ששכונה קשה שלי זאת שכונת ה-looking good. כשאני נחטפת לשכונת ה-looking good, אני רוצה שהאחר יחשוב שאני יפה, שאני טובה, שאני חכמה, ואז אני בעצם בתוך שכונת ה-looking good הזאת, אני מאבדת את עצמי, אני מאבדת את האותנטיות שלי, והאמת, כשאני בתוך שכונת ה-looking good זה גם לא מצליח לי, גם האחר לא חושב שאני חכמה, טובה או whatever, כי אני באמת לא אני. אז אני מכירה טוב את השכונה הזאת ואני נחטפת לפעמים לתוך שכונת ה-looking good שלי. מה שקורה במיוחד במערכות יחסים קרובות בין זוגות, זה שיש מפגש של שכונה קשה ושכונה קשה. כאשר יש קונפליקט בתוך הזוגיות, כאשר יש מריבה בתוך הזוגיות, זה תמיד בגלל זה שכל אחד תקוע בשכונה שלו. אפשר להכיר אחד את השכונה של האחר ולדעת שאנחנו תקועים בשכונות האלה, וזה לא המקום שממנו אנחנו רוצים ליצור את הקשר שלנו, אלא רק יותר ויותר להכיר את השכונות האלה, ואז זה מאפשר לנו להשתחרר מהן ולנהל את הקשר ולהיות בקשר ממקום
אחר, הרבה יותר חי ואותנטי ומחובר לעצמנו בעצם. כן, ולמה דיברנו על תקיעות? כי באמת בקטע הזה של השכונה הקשה יש את העניין שאני מרגיש שזה חייב להיות ככה. אני חייב להתנהג ככה, בן הזוג שלי חייב להתנהג בצורה שאני מצפה ממנו. ברגע שאין את העניין של הראייה הרחבה, שאולי יש איזשהו חופש לבחור בדרך אחת או בדרך אחרת, וזה יכול להיות בסדר בצורה מסוימת, וזה יכול להיות בסדר בצורה אחרת. הקטע של ברגע שאני מרגיש שחייב להיות ככה, זה כבר הסימן הזרה הראשון שאני פה תקוע בשכונה, והדפוסים של השכונה הזאת מנהלים אותי. כן, אני חושבת שהבאת משהו מאוד מאוד חשוב. אני חושבת שכאשר אני תקוע בצודק רק שלי, סימן שנתקעתי בשכונה. כן. והדרך הראשונה לצאת מהשכונה היא בכלל קודם כל להבין שאני שם. וברגע שאני מבין ומסתכל שאני שם, למעשה אני כבר כאילו התרוממתי ואני כבר לא אחוז ולפות בכבלים האלה של השכונה כל כך. יש לי איזשהו מבט קצת יותר רחב ואני אומר רגע, אני פה נתקעתי בשכונה. כבר ברגע שאמרתי את הדבר הזה, זה הצעד הראשון ליציאה ממנה. כן. אנחנו מזמינים אתכם להכניס את המושג שכונה לתוך היומיום שלכם ולבדוק לאיזה שכונות אתם נחטפים, עם מי מקרובכם או מאנשים שסביבכם או אפילו עם עצמכם, ואפילו לכתוב שתתחילו להכיר את השכונות האלה, מאיזה שכונות אתם מתנהלים בתוך החיים. אנחנו מזמינים אתכם להיכנס עכשיו ללינק פה מתחת ולקבל מאיתנו 3 סרטוני מתנה וגם להיות מחוברים אלינו לרשימת התפוצה שמקבלת עדכונים כל הזמן. שתפו אותנו, אנחנו פה בשביל זה ונתראה בסרטון הבא. להתראות. ביי ביי. להתחיל? תגיד לי מתי. תקחי איזה שנייה של שקט ואז תתחילי.